הדבר הטוב שיש בין איש לאישה הוא באמת ברכה. הוא באמת משהו שאנחנו זוכים ומקבלים אותו מלמעלה. וההתקדמות שלנו לעבר הדבר הטוב הזה היא פחות קשורה במאמץ ולעשות מה שצריך ולדבר איך שנכון, אלא יותר לפתוח את הלב, את הנשמה, את כל החלקים של האישיות לברכה הזאת, לתת מקום לדבר הטוב הזה להיות. אני אריאל גולדמן, אני מטפל הוליסטי שמתמחה בעיקר ביצירת קרבה. אני רוצה להזמין אתכם לערב מיוחד מאוד, שיעיר בצורה מאוד חזקה, עוצמתית ועדינה את הטוב הזה שיש ביניכם, בין אם הוא גלוי ובין אם הוא קצת נסתר. חשוב לי להדגיש שני דברים. דבר ראשון, שהערב נעשה בפרטיות מלאה וכמה שיותר. תחושה שאתם לבד, אפילו שזה ערב של קבוצה, אבל כל מה שקורה ביניכם ואין איזה משהו כללי. דבר שני, שיש אחריות כספית מלאה. זה ערב מיוחד, ובמקום להתלבט אם זה מתאים או לא מתאים, מי שמגיע ורואה שזה לא בשבילו, אני בשמחה ניתן החזר כספי. אבל אם זה מתאים לכם, תבואו, תהיו, לא דוחים, הזדמנות לתת לברכה הזאת לגדול ולהתרחב. בהודעה הבאה ניתן פרטים על הערב הקרוב שיערך באזור מגורכם. נתראה.